רוצה לדבר ככה על שתי תחנות חיים, שתי תחנות משנות חיים. הראשונה, אחרי חוסר סיפוק עמוק מהלימודים בטכניון, ביקשתי וקיבלתי ממשלת יפן מלגה לעשות תואר שני ביפן. חייתי בטוקיו, שמבחינתי זה עיר אולטימטיבית. חייתי בטוקיו 3 שנים, מאז במצטבר עוד איזה 1.5 שנים. ועשיתי שם תואר שני, וזו הייתה חוויה מכוננת, חוויה משנת חיים. ואני כל הזמן חוזר לשם, למקום הפשע. ובאופן, הייתי אומר, כמעט לא מפתיע, החוויה השנייה איכשהו מתחברת לראשונה, משהו כמו 5 שנים אחרי שחזרתי מיפן, אני מקבל איזה טלפון ממישהו שלא הכרתי, ומבקש להיפגש איתי, ושמאי אסיף, מהנדס עיריית תל אביב, וסגנו ברוך יוסקוביץ', הגיעו לפגישה לקבל ממני טיפים לקראת נסיעה ליפן. וישבנו ערב מאוד מענה, ודיברנו על עיר ועירוניות ויפן. וכשהם חזרו מהטיול, הם הציעו לי להצטרף לצוות של אגף תכנון ערים בעירייה, והייתי 7 שנים בצוות תכנון מרכז תל אביב. זו החוויה המכוננת השנייה שהזכרתי. יש פה צעירים, אני רוצה להמליץ לכם בחום, אם אתם נמצאים פה, אז ערים ועירוניות מעניינת אתכם, להמליץ לכם בחום על החוויה הזאת. בהרבה מאוד בחינות זה משהו כמו שירות לאומי, כן? לעזוב את השוק הפרטי, את היצירה, ולהיכנס למערכת עירונית. אבל זו חוויה שאין שני לה, כדי להבין שהמטרה שלנו היא לא לייצר ניירות, תוכניות שמונחות בארכיונים ובדפים, אלא המטרה שלנו היא לעשות עיר. וזה משהו, אני לא מספיק מכיר אינטים את הצוותים של היום, אבל לפחות בזמנם של שמאי יוסקוביץ', וצריך להזכיר צופיה סנטו, שלישייה שבאמת הובילה, וצ'יץ', צריך להזכיר אותו גם לטובה, אני חושב שבאמת זו הייתה התחושה, שמה שצריך לעשות זה לא לתכנן עיר, אלא לעשות עיר. אז אני מזכיר לי שגם את ההיכרות הראשונה שלי איתך הייתה מהשנים האלה. כן. אמנם אתה הלכת לחדר השכן יותר מאשר אלינו, לצוות יפו, כן. שהיית עסוק מאוד עם יפו. כן. והם היו שנים, באמת שנות ה-90, היו שנים מאוד חשובות בתל אביב. זה השנים מיד אחרי שאדם מזור ניסח את עקרונות תוכנית המתאר שאף פעם לא אושרה, ושאדם מזור והצוות שלו עשו את כל לב העיר. אישרנו תוכניות לב העיר, בנינו אז בעצם את מדיניות השימור של עיריית תל אביב, ואת מדיניות הבנייה לגובה, לטוב ולרע, במער ההיסטורי, ברוטשילד, שזה היה סוג, סוג מסוים של תיקון על המגמה שאדם מזור הוביל של לקחת את המער לאיילון. בכל זאת היה איזשהו הורדת מהלך קטנה, או איזשהו תיקון מחייב של להשאיר את החיים של המער ההיסטורי ברוטשילד ולהפיך בהם רוח. הם היו שנים מאוד חשיבות, ומה שאמרתי קודם, מאוד מהותי בעניין שצריך להבין שהמטרה זה לא מסמכים וניירות, אלא המטרה והמטלה המאוד קשה היא איך לעשות עיר. ומתוך הבנה של דברים שאתה עושה היום, אתה אולי לא תראה בקדנציה שלך קורים.
אבל אתה מייצר תהליכים ושולט על תהליכים ומבקר תהליכים ויוצר מנגנים בקרה, שבאמת, אם אנחנו מדברים על דברים שעשינו בשנות ה-90, אנחנו רואים תוצאות שלהם בעשור האחרון. את החיים המופלאים שיש בשדרות רוטשילד, עם המגדלים או למרות המגדלים או בזכות המגדלים, כל אחד מנקודת המבט שלו, אנחנו באמת רואים בעשור האחרון. הוויכוח הציבורי הגדול, זריקת אבנים ורפש או כל מה שאתם רוצים, ובאמת פתחנו דיון ציבורי מאוד גדול, אז לא הכבנו את זה בחדרי חדרים כמו שאוהבים להשאיר. אני חושב שהתוצאה היא חשובה ומרתקת, ומעיר שהלכה והתרוקנה, והיום כולם גאים בכמה היא גדלה, באמת אני חושב שהיו שנים שהצליחו לעשות